מכירים את הבוקר שאחרי מפגשי הורים-מורים? ארז, אני לא יכול יותר. אני מרים ידיים. אני חייב את התמיכה שלך. אותו אבא של תקף אותי. יש לי איך לעזור לך. אז ארז מחליט לקחת את הצוות שלו לסדנת סימולציה במרכז האקדמי לוינסקי וינגייט. אז תודה רבה ליובל שהתנדב להשתתף בסימולציה, ותודה רבה לשחקן ששיחק את אבא של נועם. אני רוצה להראות לכם קטע מהסימולציה. רן, ביקשתי לדבר איתך כי נועם לא מאפשר לשיעורים להתנהל כסדרה. הוא מפריע, מתחצף למורים שמעירים לו. מילא שהוא לא לומד, אבל הוא לא מאפשר שאר כיתה ללמוד. מילא? אני מצטער, ניסינו את כל הכלים שברשותנו. גם אני מצטער, אין לי כלים לתת לך, למדתי עריכת דין, לא חינוך. יובל, שתף אותנו קצת, איך הרגשת במהלך הסימולציה? מתסכל, אבל לצערי במציאות נתקלתי במפגשים קיצוניים יותר. מי אתה שלא תוציא את הבן שלי טיול שנתי? לי ולאשתי מאוד חשוב שתיצור איתנו קשר על בסיס יומי לשמור על התפקוד שלו. מבחינתנו שעה-שעתיים ביום זה הספיק. אם אלו ההורים, מה אנחנו רוצים מהילדים? מה לדעתכם גרם לאבא להגיב ככה? לא יודע, אבל אין שום סיבה שהמורים יהיו שק החבטות של ההורים. לדעתי, יובל, היית צריך לשים לו גבולות. אני דווקא חושב שהאבא היה זקוק להכלה ולאמפתיה לקושי שלו מצד יובל. אז בואו נשמע את האבא. טוב, אז שלום לכולם. אני שיחקתי את ערן, אבא של נועם. היום עורך דין מצליח, אבל גם הוא כילד חווה קשיים מאוד דומים לשל נועם. גם הוא סבל מהפרעת קשב, וגם אותו המורים לא הצליחו להכיל. והשיחה איתך יובל החזירה אותו לחוויה הזאת שהוא חווה מול עצמו ומול המורים, והוא הרגיש שלא אוהבים את הבן שלו כמו שלא אהבו אותו. תובנות לפני סיום? האמת היא שבעקבות הסימולציה והשיח שהיה כאן אחרי זה, התחלתי קצת להבין את האבא. אם בהתחלה הרגשתי ממש כעס כלפיו, עכשיו אני די מבין אותו ואפילו קצת אמפתי אליו. אני דווקא פתאום הבנתי את יובל וחשבתי שאנחנו כמורים צריכים גם לדעת להציב גבולות, ולא רק להיות אמפתיים. אז מתי להיות אמפתיים? מתי להציב גבולות? האם יש דרך לשלב בין שניהם? ומה מקפיץ לנו את התגובה האוטומטית? רוצים לדעת? בואו אלינו לסדנת סימולציה במרכז האקדמי לוינסקי וינגייט. היה פנטסטי, ארז. מתי הסדנה הבאה?